לא. אוקיי, מה נשמע אנשים? אז אני עכשיו פתחתי את היוטיוב הזה בשביל לתעד את הדרך שלי עד שאני מגיע ל100,000 שקל בחודש. כרגע אני בן 16, ממש עכשיו נהיה 2026. אוקיי, אז כן, 2026. ואני חשבתי שזה זמן מעולה להתחיל לתעד את הדרך שלי. עכשיו זה 2 בינואר. לא עשיתי אתמול בראשון, אבל היום קיבלתי השראה ממישהו וחשבתי שזה הזמן המתאים. אז כרגע אני בן 16, כיתה י"א בתיכון, וכרגע אני עושה 0 שקל. בעבר היו לי תקופות עם עסקים קודמים שאני עשיתי מעל 5 ספרות, אפילו 5 ספרות עשיתי, אבל נשרפתי, ועכשיו אני הייתי בהפסקה מאוד מאוד גדולה, ועכשיו אני מתחיל עסק חדש. אין לי שום מטרה שלסרטונים האלה יהיה הרבה צפיות, אני רק רוצה לתעד את זה בשביל עצמי. אם אתם רואים את זה, אני לא מבקש שתעשו עוקב ולא מבקש שתעשו לייק, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. גם כפי שאתם רואים, אין לי מצלמה כרגע, זה לא תמיד יהיה ככה, בעתיד אני כן אעשה מצלמה, ועכשיו אין לי כוח לחבר את זה מחדש, אוקיי? כי זה לא מחובר לי למחשב. אז ככה, איך אני אגיע אוקיי, המטרה שלי, למה זה כזה הרבה? המטרה שלי זה 100,000 שקל. אל תתייחסו לכישורי הציור שלי, אבל זה 100,000 שקל בחודש, אוקיי? והמטרה היותר גדולה שלי זה שזה יהיה לפני גיל 17. סבבה? אני חוגג במאי, ב-19 במאי, גיל 17. כרגע אני מרוויח 0 שקל, והמטרה שלי זה 100,000 שקל בחודש לפני שאני חוגג 17. מה זה אומר? אני תוך כדי גם אוכל, אז כן. מה זה אומר? זה אומר שיש לי כרגע עד אפריל, כי אפריל זה החודש המלא האחרון לפני מאי, בשביל לעשות 100,000 שקל בחודש. אני יודע, זה נשמע קשה, ואני לא מחובר למטרה הזאת בצורה רגשית. זאת אומרת שאם אני לא אגיע ל100,000 שקל בחודש הזה, ויהיה רק אפילו ב40,000 שקל, זה לא שאני עכשיו אהיה עצוב כל כך ואני אפרוש והכל, אבל כרגע אני מציב לי איזה מטרה שהייתה לי להרבה זמן, אז אני אשים את זה פה, וזה מאוד, זה יעלה לי את המוטיבציה, למרות שמוטיבציה זה פחות משהו שיגרום לי לשרוד בתהליך הזה, כי זה יהיה תהליך קשה, יותר משמעת. אוקיי? אז כמו שאמרנו, 100,000 שקל בחודש לפני גיל 17, סבבה? איך אני אעשה את זה? אני אעשה משהו שנקרא AI SMMA, אוקיי? SMMA, אם אתם לא יודעים, זה Social Media Marketing Agency, זה בתכלס אומר סוכנות שיווק דיגיטלי, ו-AI זה פשוט שאני, עד עכשיו SMMA זה משהו שהיה הרבה זמן, אבל עכשיו עם ה-AI יש דרכים הרבה יותר טובות להביא תוצאות ללקוחות שלי בסוכנות, וככה באמת אפשר להביא הרבה יותר ערך ללקוחות שלי ולהרוויח ככה הרבה יותר כסף. מה זה אומר? אנחנו נגיד מפרסמים בפייסבוק, שזה החלק של ה-SMMA, ואז אנחנו מוסיפים את זה עם AI, נגיד צ'טבוט, שיהפוך את הלידים שמגיעים מהפייסבוק, יהפוך אותם לפגישות ולקוחות, אוקיי? ואגב, אני לא הולך עכשיו לעבור היום על ממש כל השירות שלי, כי זה אני יכול לדבר עליו שעות, ובואו נראה אם יש לי כאן ממש כמה דברים שאני עשיתי כבר כאילו, מזמן. איפה אני עכשיו? קוסמק, איך אני אמצא את זה? אוקיי. אבל בעתיד, כשאני אתחיל להשיג לקוחות, אני אראה לכם איך אני נותן שירות מעולה ללקוחות האלה, ואז אתם תוכלו להיות מעודכנים. אוקיי, מה הנישה שלי? איזה נישה אני אשיג לקוחות? הנישה שבחרתי זה שיפוצניקים. למה שיפוצניקים? כי אותם ממש, קודם כל יש המון שיפוצניקים בארץ, זאת אומרת שכמה שיפוצניקים
אפשר לראות שיש כאן מעל 35,000, אוקיי? ומבחינת קבלנים יש באמת משהו כמו 6,000, אבל אנחנו לא צריכים ממש להתמקד בקבלנים, אלא יש לנו פשוט 35,000 שיפוצניקים. סליחה. כן, אוקיי. קיצר כן. אז יש לנו מעל 35,000 שיפוצניקים, לדעתי אפילו יש יותר, פשוט הם לא רשומים בכל מקום, בשום מקום, והרבה יותר קשה למצוא אותם, כי הם הרבה פחות טכנולוגיים. אבל אני בחרתי אותם, כי יש כל כך הרבה אנשים בנישה הזאתי, ואז הרבה יותר קל להתקשר אליהם, לעשות שיחות קרות, ויש הרבה יותר פוטנציאל להשיג לקוחות ולהפוך את זה לעסק של ממש. אם אני כותב כמה מרפאות שיניים פרטיות, יש משהו כמו 4,500 אם אני זוכר, 8,000 רופאי שיניים, הם לא אומרים כמה מרפאות, אבל זכור לי שיש משהו כמו 4,000 מרפאות שיניים פרטיות, אוקיי? הנה כן, יש 5,000 מרפאות שיניים סך הכל, ורובם מרפאות שיניים פרטיות. אבל אני קיצר בחרתי שיפוצניקים, כי גם אם אני כותב שיפוצניקים בגוגל, הרבה יותר קל למצוא אותם. אמנם הם לא כאלה משתמשים באינטרנט וכמו בדברים כמו בדפי זהב וזה, אבל מספרי טלפון, מדרג ספציפית לא, כי שם קשה, אבל נגיד משהו שאני מאוד אהבתי, זה דפי זהב. יש כ-8,574 מספרי טלפון שאני פשוט יכול להתקשר אליהם. אמנם פה יש כמה מספרי טלפון מקושרים, אבל יותר למטה כבר מתחילים להיות מספרי טלפון שהם לא מקושרים, כמו זה, וככה ממשיכים לגלול, ויש יותר ויותר מספרי טלפון רגילים שאני יכול להתקשר אליהם. משהו כמו 6,000 אני יכול להניח שיש פה. סליחה, אני יכול לתוך אליהם. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני בחרתי בשיפוצניקים כי קל לפנות אליהם, הם לא כאלה מעודכנים עם כל הדברים החדשים, זאת אומרת שאם אני מביא להם שירות כזה מטורף כמו AI-SMMA, וגם אני אסביר לכם פה איך אני עושה את השירות שלי בקצרה, אז זה הרבה יותר ילהיב אותם וייתן להם הרבה יותר ערך, מאשר אם אני אעשה את אותו דבר לאיזה מרפאת שיניים שכן מבינה ב-AI, כן יש לה מזכירה, כן כל הדברים האלה. ופה אני פשוט יכול לעשות המון שיחות קרות כל יום, סליחה שעצרתי עכשיו. אני פה יכול לעשות פשוט המון שיחות קרות היום, המון פניות קרות כל יום, כי יש הרבה מספרי קשר כאילו בדרך לפנות אל השיפוצניקים, ויש הרבה שיפוצניקים גם בארץ, ואז אני יכול לתת להם את הערך המטורף הזה, ואז הם יוכלו לשלם לי המון כסף, וגם הם, אצלם, אצל השיפוצניקים, כל שיפוץ, נגיד שיפוץ חדר אמבטיה, זה שיפוץ של איזה 30,000 שקל במינימום כאילו, אוקיי? בממש ממש מינימום. ויש שיפוצים גם של 60,000, ויש גם שיפוצים של 100,000 בעתיד כשאני אעשה כבר פרסום לשיפוצים יותר גדולים, אבל דברים כמו שיפוצי חדרי אמבטיה ושיפוצי מטבחים, זה משהו שהם יכולים למכור בקלות וגם להרוויח עליו הרבה כסף. מה ההצעה שלי אליהם? ההצעה שלי זה בתכלס יותר לקוחות לעסק. ומה זה אומר בצורה מדדית, כאילו שאפשר למדוד אותה ואשכרה להתחייב עליה? זה לדוגמה 10 לקוחות פוטנציאליים מאומתים ב-30 יום או החזר כספי. מה זה אומר 10 לקוחות פוטנציאליים מאומתים? זה נגיד 10 פגישות, ממש שהשיפוצניק עושה ביקור בית בבית הלקוח, שכבר וידאנו שהלקוח באמת מתעניין בשיפוץ ויודע מה המחיר בערך והכל. זה אומר שיש לו לקוח פוטנציאלי, ואם אנחנו קובעים אותו ממש לפגישה עם השיפוצניק שייתן לו הצעת מחיר, תחשבו שהוא סוגר 3 מ-10. אם הוא סוגר 3 מ-10 האלה, זה אומר שנגיד כל שיפוץ הוא 30,000 שקל, אז 3 כפול 30,000 שקל, הם מכניסים 90,000 שקל בזכות ההצעה שלי. ונגיד כמה הם ישלמו לי? 3,000 שקל? אז כמובן שיש כאן
עניין של רווח וזה, אני יכול להגיד לכם שמהמחקר שלי הרווח הוא בערך 20%. אז הם מכניסים 18,000 שקל בזכות השירות שלי. הם מכניסים 18,000 שקל בזכות השירות שלי. פחות ניקח 3,000 שקל שהם מוציאים על פייסבוק. ועוד פחות 3,000 שקל שהם יוציאו עליי נגיד, על השירות שלי, שאני מביא להם את הכסף הזה. זה אומר שאני משאיר להם רווח. פשוט אם הם מוציאים ככה, אז הם יוצאים עם רווח של 12,000 שקל. רווח נקי. וכמובן שאם הם ישימו עוד 1,000 שקל בפייסבוק, הם יקבלו עוד מחירה. וזה יהיה עוד 30,000 שקל. אתם מבינים? זה פשוט כאילו, הם שמים כסף ומקבלים פי כמה וכמה יותר כסף. איך אני עושה את השירות הזה? אז כמו שאמרתי, אני עושה את ההשגת לידים עם פייסבוק אדס, אוקיי? מה שאני עושה זה ככה. אני הולך לאד לייברי. כאן עושה United States, כי הם הרבה יותר United States, All Ads, ואז אני אומר נגיד bathroom reno או remodeling. עכשיו כאן, מה יהיה לי? יהיה לי הרבה פרסומות של שיפוצניקים באמריקה שעושים שיפוץ ל-bathroom remodeling. עכשיו, מה הדבר המגניב? אני יכול פה ללכת ולהגדיר שהפרסומת הייתה נגיד כבר מ-15 בדצמבר. זאת אומרת שהם מריצים אותה כבר למעל שבועיים. אז כל זה פרסומות שרצו כבר מעל שבועיים, אוקיי? אוקיי, אז בואו את זה. At Rodriguez Paint and Remodeling, we are proud to share one of our most comprehensive projects recently completed in the Little Rock. Welcome to this. We're looking for 5 outdated bathrooms that we can remodel at a special discounted rate in return for taking before and after videos for our website. To qualify, your bathroom must be 5 years or older, and you must be looking to start your project in the next 90 days. כן, אז זאת נגיד פרסומת ממש טובה. אז מה שאני עושה כאן, אני פשוט רואה כאן את כל הפרסומות שאנשים אשכרה מוכנים לשלם שהפרסומת תרוץ כבר מעל שבועיים. אוקיי? זה אומר שהפרסומת כנראה כן מביאה להם כסף. ומשהו שאפשר לעשות זה אפילו לעשות את זה יותר מעל שבועיים, אפשר לעשות את זה מעל חודש. וכאן יהיה לי פשוט פרסומות ממש ממש טובות. זה לא impression, אבל נגיד זה... Most people are too lazy to do this, but it saves homeowners a fortune. I've worked in bathroom remodeling for 10 years now, and it shocks me how many people pay a fortune to transform their shower when there are services like the shower replace relief service. אני לא הולך עכשיו... Seattle homeowners. הנה, זה נגיד פרסומת וזה... זה אני יודע שזה עובד, כי הם מוכנים להמשיך לשלם על זה כסף, שהפרסומת תרוץ, זה אומר שזה מביא להם כסף. אז אני פשוט יכול לבוא, לקחת את כל הפרסומות האלה, לעשות see add details, לראות את כל הפרסומות, לקחת השראה מזה, ואז יש לי פשוט פרסומות שכבר אני יודע שהן עובדות, וככה אני מריץ על הלקוחות שלי. וככה אני מביא את הפניות, אני מביא את המספרי טלפון של אנשים שבאמת מעוניינים, ואז מה שאני עושה, אני מכניס צ'אטבוט בינה מלאכותית, שיקבע פגישות עם כל הפניות האלה, שהוא כותב להם אוטומטית 24/7, זה ממש קל לעשות, יש לי כבר בוט מוכן שבניתי, אני לא הולך להיכנס לזה יותר מדי, אבל הוא פשוט כותב, אומר, היי, מה נשמע? רוני, ראיתי שנרשמת לפרסומת שלנו, להצעה שלנו, שניתן לך 5,000 שקל הנחה על השיפוץ חדר אמבטיה הבא שלך, מתי אפשר לבוא לעשות מדידות או משהו כזה, היא מדברת איתו, קובעת איתו פגישה, ואז על כל פגישה שהבאנו, אם אנחנו מביאים 10 פגישות כאלה, זאת אומרת שאנחנו מקבלים את הכסף שלנו, ואנחנו נתנו את השירות בצורה מושלמת לשיפוצניקים שלנו. זה היה ממש בקצרה מה שאנחנו עושים, בעתיד אני אראה לכם יותר במדויק איך אני עושה את זה. עכשיו, הדבר המגניב זה ה-reverse goal setting, אוקיי? יש לי כאן booking rate, מה האחוז של שיחת מחירה לפגישה, מה האחוז show up rate, כמה אנשים שבאמת קובעים פגישה
אשכרה נוכחים בשיחת מחירה, ומה ה-close rate. close rate, מתוך כמה שיחות מחירה אני סוגר עסקה. אז יש כבר מספרים, כי בעבר אני כן ניסיתי כבר להתחיל לעשות את הפרסום, אז יש לי בערך מספרים. אוקיי? אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו מגניב. אם אני רוצה 100,000 שקל בחודש, ונגיד, אני אמכור את השירות שלי ב-6,000. אוקיי? 6,000. כמובן שעכשיו אנחנו נתחיל ב-3,000, אבל אם אני ימשיך למכור ב-3,000, אני בחיים לא אוכל להגיע ל-100,000 שקל בחודש, כי זה ידרוש ממני הרבה יותר שיפוצניקים, ואני כן די מוגבל, כי ישראל זו ארץ קטנה, אז אני לא יכול לפרסם ולהתחרות בעצמי ככה בכל הארץ, ולקחת 10 שיפוצניקים מתל אביב, ואז לפרסם עם אותם פרסומות והכל. אז ככל שאני אקדם יותר, אני אעלה את המחיר. בעתיד אני כאילו מכוון שהמחיר שלי יהיה ב-6,000 או 7,000 שקל. אוקיי? אז נגיד 7,000. אז 100,000 שקל לחלק ל-7,000, זה אומר, אני אעגן את זה 15 לקוחות. אז אני אעשה 15 לקוחות בשביל להגיע ל-7,000 שקל בחודש. אוקיי? ותבינו שתוך כדי שהם משלמים 7,000 שקל, הם מקבלים ערך הרבה יותר גבוה מזה. כנראה שכשאני אבקש כבר 7,000 שקל לשירות שלי, זה שירות שאני מביא להם 150,000 שקל בחודש. זה כאילו ממש שווה להם. זה באמת באמת שווה להם. ואני לא מוכר כאן דברים שאני לא בטוח בהם ב-100%, ואם אני לא מגיע למטרה שלי, אני נותן להם החזר כספי, כי אני לא סקאמר. אוקיי? אני לא בא כאן להיות נוכל. אני באמת בא לתת להם שירות באמת טוב. אז 15 לקוחות, סבבה? אני יודע שהקלוז רייט שלי, אני מניח שבמחיר הזה הוא יהיה הרבה יותר נמוך, אבל אם אנחנו נהיים שמרנים, בוא נעשה 1 מ-5. אוקיי? כאילו במחיר הזה. אני יודע שבמחיר שלי עכשיו ב-3,000 שקל, אני סוגר משהו כמו 1 מ-3. אז אני אעשה 1 מ-5, שזה 20%. זה אומר שאני צריך רק 75 show-up rates, בשביל באמת לעשות 100,000 שקל בחודש. והשואו-אפ רייט שלי הוא נגיד יהיה 60%. אז זאת אומרת אני צריך לקבוע 125 שיחות מחירה. ואם אני עושה שהבוקינג רייט שלי, אגב, כבר שאני אבקש 7,000 שקל בחודש ואני כבר אעשה חודשים של 100,000 שקל בחודש, אני לא אעשה שיחות קרות, זה יהיה כנראה פייסבוק. אז זה פחות רלוונטי החישוב שאנחנו עושים עכשיו, אבל אני רק רוצה להדגים לכם. אנחנו עכשיו נעשה גם חישוב יותר ריאלי של נגיד 30,000 שקל בחודש או משהו כזה. אז הנה, אנחנו צריכים לקבוע 125 שיחות מחירה, ואם הבוקינג רייט שלי בשיחות קרות, לדוגמה, הוא מתוך שיחות שבאמת קורות, זה כזה 1:4, משהו כזה. אז 25%, לא, זה אפילו 30% ממי שבאמת מקשיב. אז אני צריך לעשות 416 שיחות קורות שבאמת קורות, שבאמת אשכרה קורות, והאחוז מענה שלי לשיחות זה משהו כמו 45%. זה אומר שאני צריך לעשות 926 לחיצת כפתורים ולהתקשר בטלפון, בשביל להגיע ל-100,000 שקל בחודש, עם ההצעה שלי 7,000 שקל בחודש. עכשיו, זה פחות ריאליסטי, כי במחזורים של 100,000 שקל בחודש, אני כנראה אעשה פרסומת בפייסבוק, ואז השואו-אפ רייט יהיה הרבה יותר גבוה, הקלוז רייט הוא יהיה הרבה יותר נמוך במחיר כזה, וכל הדברים האלה. אז בואו נעשה עכשיו, נגיד המטרה שלנו, המטרה הקרובה, זה 20,000 שקל בחודש, בסדר? לחלק ל-3,000 שקל ללקוח, שזה הגיוני מאוד. זה אומר שאני צריך 7 לקוחות. 7 לקוחות של 3,000 שקל. עכשיו, הקלוז רייט שלי הוא 1 מ-3. אז זה אומר ששליש סוגרים. זה אומר שאני צריך לעשות 24 show-up rates. אוקיי? 24 show-up rates. וה-show-up rates שלי כרגע הוא משהו כמו 25%. אוקיי? הוא נמוך. אז 25%, זה אומר שאני צריך לקבוע 100 שיחות מחירה. 96 ליתר דיוק. ואני יודע שהאחוז בוקינג רייט שלי ממי שעונה הוא ממש ממש גבוה. הוא מעל, אני יכול להגיד לכם שהוא משהו כמו 40%, כאילו לדעתי אפילו הרבה יותר.
אבל זה המינימום כאילו. אז זה אומר שאני צריך, כי אנחנו בבוקר, אוקיי, זה אומר שאני צריך לעשות 240 שיחות מכירה. והאנסר רייט שלי הוא 50% באמת. אז אני צריך לעשות 480 דיילינג בשביל להגיע ל-20,000 שקל בחודש עם הצעה של 3,000. אז אם אני רוצה לעשות את זה ב-30 יום, זה אומר שאני צריך לעשות רק 16 דיילינג ביום. זה כאילו מטורף, זה קל רצח. מה שאני עושה, יש לי משהו שנקרא warm-up, 90 day plan of attack, שאני מתחיל אותה ביום ראשון. עזבו את זה שאני כבר ניסיתי לפני כמה ימים, אבל עשיתי בזה 13 דיילינג, אני קבעתי כמה סירות מחירה, לא התעוררתי לכמה סירות מחירה, כי כמו מטומטם, כאילו אני קבעתי אשכרה סירות מחירה, בן אדם אשכרה בא וזה, רצה לעלות איתי, ולא הייתי ער פשוט. אבל כן הייתה לי סירת מחירה שכמעט נסגרה, פשוט יצאתי על מישהו קצת, אני לא יודע אפילו איך להסביר את זה, גם לא רוצה שתבטלו אותי, אבל הוא כאילו אמר הוא כאילו, השיחת מחירה הלכה ממש טוב, ממש דיברנו למשך 40 ומשהו דקות, 50 דקות, הוא ממש היה מעוניין, ואז בסוף אמרתי לו שזה משתמשים בפייסבוק, ואז הוא אמר שזה בעיה מבחינת הדת, כי הוא מאוד בן אדם שמור והכל, והוא לא רוצה שיהיה שום תוכן, והוא רוצה לבדוק את זה עם ההלכה, לא יודע, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל מ-13 שיחות קרות, מ-13 מספרי טלפון שרשמתי בטלפון, בערך 9 ענו, ומתוך זה קבעתי איזה 5 שיחות מחירה, ואז אחד עלה איתי אשכרה, שגם עוד רצו לעלות, אבל לא הייתי ער, ומהאחד שעלה ממש כמעט סגרתי אותו, כאילו, הוא עדיין אומר לי שהוא בודק בקשר לזה, אבל אני מחשיב את זה כאילו לא סגרתי אותו. אבל קיצר, מה שאני הולך לעשות במשך 90 יום, אני אתקשר ל-30 אנשים. אני רק צריך להתקשר ל-30 אנשים, ואז אני בטוח שאני אגיע לפחות למטרות הקרובות האלה של 20-30 אלף שקל בחודש, אוקיי? אז כן, בערך. מקווה שאני הסברתי ככה סבבה. אם אתם עדיין צפיתם בזה, וואלה יפה, אני לא מכוון שבאמת אנשים יצפו בזה, זה רק לעצמי, וזהו, ביי.